זה האש שמלחך בלב כל הבריאה הרים את מבטי אל מעבר לשנאה כי בדרכי רוצה להיות עטוב מעיל תקווה ג'אי סואן עולה כולו מן הלאה ג'ה נכתב בדיסק סולו הראשון שלי ביד אליי. ג'ה זה אלוהים, ג'מייקנית, ובאחד השמות המפורשים של בקבלה. אחד השמות של אלוהים, יש לך יד, ג'ה, אלוהים, יובה. כאילו הלהיט הכי, אחד הכי גדולים שאתה יודע, לעומת לעיתים, הוא לא היה בחיים ברדיו. הוא לא היה כאילו סינגל ברדיו. הוא לא הוצא גם בתור סינגל הרדיו, הוא לא יצא. לסינגל, אבל לעומת סינגלים ענקיים שהיו לי, כמו הנצל וכל מיני כאלה שהיו מפלצות ברדיו והם ג'ה עוקף אותם ברוורס, אתה מבין? כאילו, הוא להיט של האנשים. שהיהדות יוצאת בגלל שזה חלק ממני, אתה מבין? זה מה שאני. זה כמו שהרגעי זה חלק ממני, ורוק זה חלק ממני, אז אני גם יהדות זה חלק ממני. סבא שלי היה מקובל, זה... אני בא עם משפחה שהיהדות היא חלק מהמניו. זה לא הפחיד אף אחד, זה לא הלחיץ אף אחד, או לא היית, אף אחד לא ילד צריך ללכת עם כיפה או לא. זה היה שם וזה ברור שאתה יהודי ואין על זה. לא פחדים ולא רתיעות ולא אינטנסיביות. כאילו הכל בסדר. אז אתה יהודי ואנחנו יהודים ואלוהים הוא חלק ממני ובחיים לא הייתה לי שאלה על גביו. אז אני גם לא צריך לעשות תשובה. ביחד זה שניים אלוהים הוא מעל ואנחנו כאן עושים את הסדר בלי אולי בלי אבל זה רק בנו שיהיה פה בסדר כן אז מה פה קצר במלאכה רבה קיימת בדרך אם מפה ועד שם רק לא לעצור תמשיך את הדרך האמת לא נמצא וזה תמיד קיים לאן שנגיע כך עיניים לפעמים עצבני בשני העולמות מגשר על הפער הנחמד בכל סן שכך זה מעניין לדעת הרגע אז תן לי אותי עם הכל בלי לעשות עניין מגזע וצבע זה אולי בראשי שבו הכל הפוך